שמחייבים אתכם זה הגיידליינס הקודמים. יחד עם זאת, אנחנו לא מעבירים לכם הרצאה על הגיידליינס הקודמים. מה שאני רוצה אבל להבהיר זה שאם יש שאלה על גיידליינס והשתנה משהו בגיידליינס, אז השאלה מבוטלת. לא נשאר אתכם משהו שלא קיים בגיידליינס הנוכחים, או שהוא לא נכון לגבי הגיידליינס העדכניים. אני לא טועה, נכון? אז זה לא כל כך משנה. ועדיף כמובן לדעת גם העדכני, כי אתם לא רוצים להיות ערבים של אתמול. תודה פול, תודה רונן, תודה על ההזמנה. שלום לכולם, בהצלחה. אסי לוי שלמאי. אני אגע בנושאים שרשומים לפניכם, הטיפול הטרומבוליטי, PCI ו-Reperfusion Strategies, התמיכה הפרמקולוגית ב-PCI, Cardiogenic Shock, והפרמקותרפיה שהולכת עם זה. Pre-Hospital Thrombolysis הוא טיפול שקיים משחר הטיפול של Reperfusion פחות או יותר. משהו קרה. והוא נשאר, כמו שנראה עוד מעט, טיפול שיש לו מקום בסיטואציות מסוימות, מקום חשוב מאוד. מטה-אנליזה של כמה מחקרים גדולים מראה שהתמותה יורדת ב-15-20% במתן של ליזיס פרה-הוספיטל לעומת ליזיס אין-הוספיטל. והבנפיט הוא גדול ביותר בשעתיים הראשונות עם ירידה של 44% במורטליטי. הבנפיט הזה יורד במשהו כמו 1.6 מקרים על כל 1,000 מטופלים לכל שעה של איחור. אגב, הטיפול הזה בפרה-הוספיטל טרומבולייזיס הומצא איפה? מישהו יודע? אוקיי, אני שמח שמישהו יודע שזה בירושלים, זה נכון. זה קרה לפני יותר מ-30 שנה, אבל העבודה הראשונה באמת מהדסה 1985 בניו אינגלנד. הקפטים טרייל, שהוא סטאדי ישן, הראה לנו אבל מהי העוצמה של פרה-הוספיטל טרומבולייזיס לעומת פריימרי PCI. היו פה 1,200 חולי סטמי שעברו רנדומיזציה לקבל פריימרי PCI רגיל, או פרה-הוספיטל טרומבולייזיס, כאשר מי שלא פתח יכול היה לקבל PCI מיידי. והתוצאה להפתעת רבים הייתה שאין הבדל. שפרה-הוספיטל טרומבולייזיס היה טוב כמו פריימרי PCI, מפני שהטיפול הזה הוריד בחצי שעה את זמני הטיפול, וזה כל העניין. חצי שעה מהר יותר. יתרה מזאת, כאשר החוקרים פילחו את החולים לפי הדילי לטיפול, לפי הפרזנטציה שלהם, אלה שהגיעו תוך פחות משעתיים מתחילת התלונות, הדגימו ירידה מאוד קרובה למובהקות בתמותה הכוללת עם פרה-הוספיטל טרומבולייזיס לעומת פריימרי PCI. כך שב-early comers, יש לזה יתרון חשוב וזה ישתקף בגיידליינס. זה לא רק ברנדומייז טרייאלס. זה הפאסט AMI רג'יסטרי הצרפתי, real life registry, שמראה לנו את התמותה של החולים במעקב של 5 שנים, כחול זה no reperfusion, אדום זה primary, ירוק זה fibrinolysis, ואתם רואים שהעקומות האלה חופפות למעשה, ורק מי שלא מקבל רפרפוזיה גורל לא פחות טוב. 2/3 מהחולים האלה קיבלו ליזיס פרה-הוספיטל, 70% טופלו תוך פחות משלוש שעות מתחילת הכאב. זאת אומרת, בטיפול מוקדם, פרה-הוספיטל טרומבולייזיס, טיפול אטרקטיבי בחלק מהחולים. אז לסכם לכאן, פרה-הוספיטליזיס הוא טיפול יעיל כמו פריימרי PCI, בעיקר ב-early comers, בתנאי ש-rescue procedure זמין. ב-early comers יש אפילו סיגנל שאולי הוא יותר טוב מפריימרי PCI, שוב, כשזמני הפינוי הם יחסית ארוכים, וכמובן שיש עלייה מסוימת באינטרקרניאל המורג' בעיקר בקשישים. מה אומרים לנו ה-ESC guidelines? ואני אראה כל הזמן את ה-ESC guidelines כמובן לחדשים, שפיברינוליזיס, when fibrinolysis is the reperfusion strategy, it is recommended to initiate it as soon as possible after STEMI diagnosis, preferably in the pre-hospital setting, class 1 level of evidence A, יש עדיפות ל-TMK retoplase על פני סטרפטוקינז, ולחצות את המנה של tenecteplase בקשישים. איזה תרופות נרצה לתת בחולים שמקבלים טיפול טרומבוליטי בנוסף? אז אנחנו יודעים מהאקסטרקט שקלקסן טוב יותר מהפרין, אבל זה היה קלקסן ל-8 ימים לעומת הפרין ליומיים. אבל אם אנחנו מבצעים PCI, כמו שהגיידליינס אומרים היום, תוך 2-24 שעות אחרי טיפול טרומבוליטי,
אפשר להניח שאין הבדל גדול בין קלקסן לבין הפרין בהקשר הזה, אבל צריך לתת אנטיקואגולנט כמובן. קלופידוגרל מוריד תמותה בחולים האלה, אין ניסיון עם, או מעט מאוד ניסיון עם פרס אורל וטיקאדרלור, אני אחזור לזה קצת בהמשך. מה אומרים לנו הגיידליינס לגבי הקוט טריטמנט של החולים האלה? אם כן, אספירין ופלאביקס הם קלאס 1 אינדיקיישן אחרי טיפול טרומבוליטי, דאפט לשנה הוא גם קלאס 1, אבל לבל אבידנס C, מפני שאין מחקר שיוחד לזה. מבחינת אנטיקואגולנטים, אז אנטיקואגולנטים, anticoagulations recommended in patients treated with lytics until revascularization or for the duration of hospital stay, class 1, level of evidence A, clexan preferred over unfractionated heparin בקלאס 1, אפשר גם לתת כמובן הפרין, ובהערה למטה כתוב שקלופידוגרל is the agent of choice, ticagrelor or prasugrel may be used after 48 hours, זה על פי expert opinion. אני יכול להגיד לכם שאנחנו בסורוקה קרוב לוודאי המקום היחיד בארץ שמטפל באופן שגרתי בחולים אחרי ליזיס, כי אנחנו מקבלים אותם מאילת, ששם מטפלים בליזיס, ואנחנו מעבירים אותם לטיקאגרלור תוך 24 שעות, אפילו פרסמנו את הניסיון שלנו, וזה בסדר גמור גם ב-24 שעות. אבל בסופו של דבר, הטיפול שנחשב לטיפול הטוב יותר, הוא פריימרי PCI כמובן, מתבסס במידה רבה למטה-אנליזה המאוד מפורסמת הזאת של קילי לפני הרבה שנים, אין אף סטאדי בודד, אגב, שהראה באופן מובהק ירידה בתמותה עם PCI לעומת ליזיס, אבל זאת המטה-אנליזה שהראתה את היתרון של פריימרי PCI בפני ליזיס, ומאז כולנו חושבים ש-PCI הוא הטיפול העדיף. אז אנחנו נעבור ל-PCI ו-Reperfusion Strategies, ובמסגרת זאת אני אדבר על הגישה הפרמקו-אינבייזיב, על procedural aspects, על routine delayed PCI ועל Reperfusion Strategy בסך הכל. אז מה זה הפרמקו-אינבייזיב approach? בחולה שמקבל טיפול טרומבוליטי, כאשר אין לו גישה מיידית לפריימרי PCI, הגישה המתאימה לאחר מכן, האם היא צריכה לכלול PCI שגרתי או לא? אז יש שני מחקרים שבדקו את זה, זה אחד מהם, הטרנספר AMI, שבמחקר הזה חולים עם סטמי, קיבלו TMK, וחולקו באקראי לקבל אחת משתי גישות, הגישה הסטנדרטית אמרה, אוקיי, ניתן לו את הליזיס, נחכה, אם הוא נכשל, נסיע אותו ל-PCI, אם הוא הצליח, נצנתר אותו בהמשך, או נשלח אותו מיד ל-PCI Center. ואז נבצע PCI בהקדם האפשרי. הפריימרי אאוטקאם לפניכם, הקומפוזיטי ההסכמי שרשום למעלה, הראה ירידה מובהקת לטובת הגישה הפרמקו-אינבזיבית, שאמרה, נשלח את החולים מיד ונצנתר אותם מיד. כאמור, אנחנו עושים את זה שגרתית מול אילת, כך זה מתבצע, החולה מקבל שם ליזיס ומגיע אלינו. המטה-אנליזה שאתם רואים כאן היא שוותה, הסתכלה על רוטין early coronary angioplasty מול ischemic guided angioplasty אחרי טרומבוליזיס בסטמי, ומה שאתם רואים כאן זה שהגישה מהירה, הפולשנית, מורידה שני דברים, מורידה מייס, מורידה recurrent MI, היא לא מורידה mortality, היא כמובן לא מורידה major bleeding, אבל מייס ו-recurrent MI מופחתים כאשר אנחנו מצנתרים את החולים שגרתית זמן קצר אחרי הטיפול הליטי. כמה אספקטים של הפרוצדורה בפריימרי PCI? אנחנו רובנו, במשך שנים, נהגנו להשתמש בטרומבוס אספיריישן בזמן סטמי, על סמך הטאפס טרייל, מי שזוכר אותו, אלא שבשנים האחרונות ראינו שתי עבודות גדולות שלמעשה שינו את הכיוון והיטו את המגמה. זאת הראשונה מביניהם, הטייסט טרייל, סטאדי שוודי מאוד מאוד גדול, שהרבה יותר גדול מהטאפס טרייל, שחילק חולים לטרומבוס אספיריישן שגרתי מול PCI בלבד, ועיניכם הראות את הפריימרי אאוטקאם, מורטליטי, רה-הוספיטליזיישן, שום הבדל בין טרומבוס אספיריישן שגרתי לבין PCI ללא טרומבוס אספיריישן. הסטאדי השני היא חדש יותר, שנתיים אחורה, הטוטל טרייל, גם הוא סטאדי דומה, עם מסקנות דומות. הפריימרי איסקמיק אאוטקאם שמופיע פה למעלה היה זהה בין החולים שקיבלו ליזיס, PCI לבד לבין טרומבוס אספיריישן, בעוד שהיה סיגנל מטריד, מובהק אפילו סטטיסטית, לרעת הטרומבוס אספיריישן בעלייה במקרי הסטרוק. והמחשבה הייתה שאולי חלק מהאופרטורס לא השתמשו בטכניקה האופטימלית,
כי אם אתה עושה טרומבוס אספיריישן ואתה לא שומר מספיק על שאיבה מתמדת כאשר אתה שואב את הטרומבוס, אתה עלול לעזוב חלק מהקרישים האלה באסנדינג האורטה, וזה עלול כמובן להעלות את הסיכון לסטרוק. אז זה לגבי טרומבוס אספיריישן. השאלה השנייה שהסתובבה כמה שנים זה האם אנחנו כן או לא צריכים להשתמש בדרג אלוטינג סטנס בפריימרי PCI. הרציונל היה שאנחנו לא מכירים את החולה ואנחנו לא יודעים מה הקומפליינס שלו עומד להיות וכו' וכו'. אז גם פה היו מספר randomized trials, זה אחד מהם שנקרא examination, וכאן היו 1,500 חולים עם סטמי, פריימרי PCI, שקיבלו בר מטל או דרג אלוטינג סטנט בזמן פריימרי PCI. הקומפוזיט אנדפוינט האיסכמי היה דומה בשתי הקבוצות, אבל ה-device oriented events היו שכיחים יותר בזרוע ה-BMS. כלומר, הדרג אלוטינג סטנט יצא טוב יותר, ומה שבולט זאת ירידה משמעותית בסטנט טרומבוזיס בין דפנט למעלה לבין אוברול למטה לטובת הדרג אלוטינג סטנט. כך שהדרג אלוטינג סטנט נחשבים היום לתכשיר הבחירה או לדיווייס הבחירה בפריימרי. נושא פרוצדורלי חשוב מאוד אחר שזוכה להרבה מאוד התעסקות בשנים האחרונות זה נושא של non-culprit intervention. האם אנחנו בזמן פריימרי צריכים להתעסק בלזיות אחרות שמצאנו בזמן הצנתור? אז יש לזה כמובן יתרונות וחסרונות. היתרונות שאנחנו משיגים complete revascularization, אנחנו מפחיתים את הסיכון לאיסכמיה חוזרת, ואנחנו גומרים עניין, חולה בא, מצנתרים אותו, מטפלים בכל מה שצריך וגומרים ביזנס. השיקולים נגד גם הם לא מבוטלים. אנחנו עלולים לעשות דסטביליזציה לאיזשהו לזיה יציבה, אולי קשה, אבל יציבה, במקום אחר, בזמן ה-QTMI, יש לזה מחיר פוטנציאלי. אנחנו נותנים יותר קונטרסט, אנחנו בדרך כלל לא יודעים את התפקוד הקהילתי של החולה בזמן פריימרי, ולא יודעים מה משמעות הקונטרסט הנוסף הזה. וגם העובדה שלזיות בזמן סטמי עלולות בהחלט להיראות חמורות יותר ממה שהן באמת. ולא פעם אנחנו נסתכל על הלזיה הזאת כעבור מספר ימים, והיא תראה לנו הרבה פחות קשה. אז ראינו בשנים האחרונות ארבעה מחקרים מבוקרים שבחנו את הגישה ל-non-culprit intervention בסטמי. והם אישו גם גישות שונות. שניים מהמחקרים האלה, פרמי וקומפרקיות, בדקו התערבות שלמה בזמן הפריימרי, מול קונטרול, מיד נפרט. עבודה אחת, דינמי פרימולטי, בחנה את האופציה של stage FFR guided PCI, ועבודה אחרת, הקלפריט או הסימלפריט, בדקה התערבות באשפוז, הגיאוגרפי גיידד, לעומת קונטרול, בכל זמן שהחוקר רצה, אם על השולחן ואם בהמשך. הטבלה הזאת מדגימה חלק מהמאפיינים של העבודות שעליהם אני מדבר כאן. נתחיל בפרמי טרייל למעלה, 400 ומשהו חולים, הקבוצה הזרוע הפעילה הייתה אימידיאט PCI, לכל הלזיות החשובות, זרוע הקונטרול אמרה שהחולים יקבלו PCI רק אם יש להם רפרקטורי אנג'יינה וגם הוכחה אובייקטיבית לאיסכמיה. שזה בעיניים שלי זה זרוע קצת אכזרית. זאת אומרת, גם תצעק מכאבים וגם נוכיח שיש לך איסכמיה, אחרת לא יפתחו לך את הארוכים. והפריימרי אנפוינט היה הקומפוזיט איסכמי, וההזארד ריישיו היה 0.35. כלומר, ירידה דרמטית בפריימרי אאוטקאם לטובת אימידיאט PCI בכל האורכים עם מצרויות קשות. הקלפריט טרייל, אפילו יותר קטן, ישווה אין הוספיטל PCI מצד אחד, שוב, בין סטייג' לבין באותו מעמד, מול PCI for severe angina or איסכימיה שבוצעה, על פי מיפוי שבוצע באופן שגרתי. אלה רק קיבלו PCI, שוב איזשהו קומפוזיט איסכמי, וכאן היה ירידה של 55% לטובת רוטין PCI, ורבים מאיתנו אני חושב בארץ, ברוב המרכזים רגילים להתערב בזמן כזה או אחר ב-non-culprit lesions. אני יכול לצטט את אנטוני גרשליק, שהוא ה-PI של ה-culprit trial מאנגליה, גם הפרמיום סטאדי אנגלי, שהם היו בהלם, שהרוטין PCI, באמת הביא לכאלה תוצאות, הם היו משוכנעים שאת ה-non-culprit lesion צריך לעזוב, כך שתראו איזה הבדלים יש במדינות שונות, בתפיסות שונות, ואיך צריך לטפל.
הדנמי פרימולטי, סטאדי קצת יותר גדול, אמר, בוא ניקח את החולים אחרי פריימרי, נצנתר אותם אחרי כמה ימים, נעשה להם FFR, ואם ה-FFR חיובי, נפתח את העורק. הקונטרול היה מה שהקרדיולוג המטפל רצה לעשות. וכאן היה גם ירידה של 50% לטובת ה-immediate intervention, או in-hospital intervention. הסטאדי החדש יותר, מיד נפרט עליו קצת, כי הוא באמת חדש, זה הקומפיר אקיוט, ניו אינגלנד לפני זמן קצר, ביצע FFR על השולחן בזמן הפריימרי, והתערב כאשר צריך, וממול היה מה שהקרדיולוג המטפל רצה לעשות עם החולה, וגם כאן הייתה ירידה של 65% בפריימרי אאוטקאם, לטובת הטיפול המיידי. זאת מטה-אנליזה של הסטאדיז שאתם רואים למעט הקומפירקיות, כי זה פורסם קצת לפני שזה יצא, זה עדיין השנה ב-2017, אבל זה לפני הקומפירקיות. מטה-אנליזה של העבודות שראיתם, וזאת השורה התחתונה שלה. הגישה של התערבות מוקדמת מפחיתה מייס ב-43%, זה ה-p-value. יש טרנד לא מובהק לירידה במורטליטי, יש טרנד לא מובהק לירידה ב-reinfarction חוזר, ויש ירידה ניכרת ב-urgent revascularization. זה הקומפרקיות, ה-New England השנה, ובמחקר הזה נלקחו 800 ומשהו חולים עם STEMI ו-multi-vessel disease, שעברו primary PCI, והיה להם עורק נוסף שהעלה שאלה של צורך בהתערבות. אז בצד אחד היו חולים שעברו FFR guided PCI, FFR בצרות משמעותית פותחים, בצד השני, עשו להם FFR, אבל לא התערבו. בשביל שזה יהיה לגמרי שווה, עשו FFR לשתי הקבוצות, ולא התערבו מיד, ורק כך השאירו את זה למעקב הרופא המטפל. זה ה-primary outcome, המייס, ב-12 חודשים, יתרון מובהק לטובת ה-complete revascularization, עם ירידה של 65% ב-primary outcome. אם אנחנו מסתכלים על המרכיבים של הפריימרי אאוטקאם, זה קצת קשה לראות, אבל מה ששינה באמת, מה שירד, זה רווסקולריזציה חוזרת. המייס כמובן בכללו, אבל מתוך המייס מה ששינה זה רווסקולריזציה. המסקנות אם כך הם, שבחולים עם STEMI ו-Multi Vessel Disease, שעוברים פריימרי PCI, התוספת של FFR guided complete revascularization של non-infarct related arteries, בשלב החריף, מפחיתה את הקרדיווסקולר אאוטקאמס בהשוואה לחולים שטופלו רק בקלבריט, ורוב הבנפיט מבוסס על הפחתה ברווסקולריזציה חוזרת. אז אם נסכם את מה שיש לנו בתחום הזה עד כה, רווסקולריזציה של יצירויות משמעותיות, נון-קלבריט, מפחיתה איסקמיה חוזרת ורי-אינטרוונשן, ואין הצדקה לגישה שמרנית, זאת אומרת, הגישה שאומרת, אוקיי, פתחנו לו את הילדי באוטם קדמי, יש לו טייפ מרג'ינל, נשלח אותו הביתה, נעשה לו מיפוי בעוד חודש, זה לא מתקבל על הדעת. התזמון האופטימלי של ההתערבות הזאת, האם באותו מעמד, באותו פריימרי, האם מאוחר יותר באשפוז, האם קצת אחרי אשפוז, זה עדיין לא ברור. אין לנו עדיין מספיק דאטה שמשווים טיימינג שונה, ובדבר הזה יש מחקרים שהם ongoing, שאולי יתנו לנו קצת יותר אינפורמציה לגבי מהו הטיימינג האופטימלי לעשות את הדברים. מה אומרים הגיידליינס לגבי הנקודות הפרוצדורליות שאני מדבר עליהן? לגבי infarct related artery, אז כמובן שפריימרי PCI של infarct related artery זה קלאס 1A. השורה השנייה פה אומרת כך, coronary angiography with PCI if indicated is recommended in patients with symptoms or signs of recurrent or remaining ischemia after primary PCI. וזה גם ברור, חולה סימפטומטי צריך לעשות אותו. לגבי הטכניקה, סטנטינג כמובן, ולא בלון אנג'ופלסטי, 1A. סטנטינג in new generation deaths over BMS, זה class 1 level of evidence A. רדיאל אקסס, זה class 1 level of evidence A. זאת אומרת, חד משמעית, רדיאל אקסס הוא הגישה הנבחרת, זה גם מוריד מורטליטי, אתם יודעים, על פני פנרל אקסס בסטנט. טרומבוס אספיריישן, routine thrombus aspiration is not recommended, זה קלאס 3. לא לשכוח את המילה routine. זאת אומרת, זה לא פשע לעשות thrombus aspiration בסטמי אם אתה רואה מסה טרומבוטית גדולה. קלאס 3 מתייחס לשגרה.
ו-deferred stenting is not recommended, עבודה שנקראת defer החלק מהדינמי, לא ניכנס כאן לפרטים. לגבי non-infarct related artery, אז מה שהיה קלאס 3 בעבר הפך ל-2A. Routine revascularization of non-IRA lesions should be considered in STEMI patients with multivessel disease before discharge. 2A, level of evidence A. והם אומרים גם, non-IRA PCI during the index procedures should be considered in patients with cardiogenic shock. ב-TCT בעוד שבוע אנחנו נראה את התוצאות של השוק קלפריט. זה הרנדומייזד טרייל ששואל האם בקרדיוג'ניק שוק נכון לפתוח כל דבר כמו שאנחנו רגילים לומר. נראה איזה פרק קדושה הולכת להישחט עכשיו, אבל זה כרגע המצב שבו אנחנו עומדים. וזהו. מפני שאף אחד לא הראה מורטליטי. זה מראה רבסקולריזיישן, זה סופט אנד פוינטס. אבל לא מובהק. רבסקולריזיישן זה גם very soft input. הרי הרופאים ידעו מה היה לחולה, מה היה ב-FFR, זה soft input. עוד לגבי לוגיסטיקה של pre-hospital care. It is recommended that the pre-hospital management of STEMI patients is based on regional networks designed to deliver a perfusion expeditiously and effectively, with efforts made to make primary PCI available as many patients as possible, class 1. ואני חושב שכולנו בקטע הזה, כולנו, אני חושב בכל הארץ, עובדים עם מגן דוד אדום בצורה שגרתית, הנתנים מעבירים לנו את המידע, הנתנים מגיעים ישירות למעבדות הצנתורים ול-CCU, עוקפים את חדר המיון, זה מה שכתוב בגיידליינס כבר כמה שנים, כבר גם בגרסה הקודמת. כמובן שפריימרי PCI צריך להיות 24/7, ו... זה כבר class 1 recommendation. גם בגרסה הקודמת, it is recommended the patients transfer to a PCI capable center for primary PCI bypass the emergency department and the CCU and the transfer directly to the catheterization laboratory. אוקיי. זה לגבי הלוגיסטיקה. מה לגבי routine delayed PCI post non-reperfused MI? אז פה אנחנו צריכים לזכור את ה-OAT trial, שהוא כבר די ישן, אבל הוא ממשיך להיות נכון, והוא שאל את השאלה, מה קורה לחולה שמופיע אצלנו כמה ימים אחרי האוטם? אנחנו רגילים שחולים כאלה מופיעים מדי פעם, באיחור של כמה ימים. אז האוט טרייל לקח 2,000 ומשהו חולים, שעברו צנתור 3 עד 28 ימים פוסט-סטמי, ונמצא אצלם עורק חסום. ועורק חסום, והיה להם עוד גורמי סיכון נוספים, EFירות ופרוקסימל וסל וכו'. והם חולקו ל-PCI של העורק החסום מול מדיקל תרפי, והפריימרי אאוטקאם רשום שם למטה, זה הקומפוזיט שרשום שאתם רואים שם. עכשיו אנחנו, כמו שאתם יודעים בקרדיולוגיה, נוהגים לשחוט פרות קדושות ככה פעם, פעמיים בשנה בדרך כלל. אני יכול להגיד לכם שכשהסטאדי הזה תוכנן, רבים מאיתנו לא הבינו בשביל מה עושים אותו, כי ברור שצריך לפתוח את העורק. מה זאת אומרת? העורק חסום, ברור שצריך לחדש את זרימת הדם. ושוב, העובדות המכוערות היכו בנו בתיאוריות היפות שלנו, והתברר שלא לא דובים ולא יער, ורבסקולריזציה של עורק חסום באיחור של 3 ימים ומעלה, אין לה כל תועלת מול medical treatment, ולא זאת בלבד, אלא שאפילו תפקוד החדר השמאלי במעקב של שנה, לא היה שונה בכלל בין שתי הזרועות. לימד אותנו שעד שאתה עושה randomized trials, לכל שאלה שאתה מעלה, אתה לא באמת יודע, הביולוגיה יותר מורכבת ממה שאנחנו חושבים. אפשר שאלה? בטח. זה לא היה רק בחולים אסימפטומטיים? כן. כן. ברור, מי שיש לו סימפטומים, אז אין שאלה. בחולים אסימפטומטיים. עכשיו, גם לא לעשות את הטעות שאני מדי פעם נתקל בה, לא לבלבל בין PCI לצנתור בהקשר הזה. האות לא אומר לך לא לצנתר את החולים, הוא אומר לך לא לפתוח אם זה טוטל. ברור שאם זה tight lesion זה סיפור אחר. עכשיו בואו ננסה לחבר את כל זה לאסטרטגיה של רבסקולריזציה. אז אנחנו יודעים כבר הרבה שנים ש-time is muscle כמובן, כמה שאנחנו פותחים את העורק יותר מאוחר, כך הנזק יותר גדול, וזה נכון בליסיס ונכון בפריימרי PCI.
אבל חשוב מאוד לזכור את העבודה הזאת של פינטו, שהיא עבודה ישנה, אבל אני חושב שלימדה אותנו הרבה, והכתיבה את הגיידליינס הקודמים במידה לא קטנה. מה שפינטו עשה כאן, זה מתוך ה-NRMI, זה דאטאבייס אמריקאי ענקי. הוא הסתכל על ה-PCI-Related Delay. מה זה PCI-Related Delay? זה מה ההבדל בין הזמן שלקח לך לפתוח את האורג ב-PCI, לבין הזמן שיכולת לתת לחולה ליזיס. כמה זמן הוספת לטיפול בגלל שעשית PCI ולא נתת לו ליזיס מיד. ואז הוא חילק את החולים, אז הוא חילק את החולים לפי כמה קריטריונים. בשורה, בקוביות שקרובות אלינו, זה החולים שמגיעים בשעתיים הראשונות, ובקוביות הרחוקות זה חולים שמגיעים מעבר לשעתה. זה אוטם קדמי פחות מ-65 שנים, אוטם לא קדמי פחות מ-65, אוטם קדמי 65, סליחה, כן, אוטם קדמי מעל 65, אוטם לא קדמי מעל 65. אתם, המספרים פה זה מספרי החולים, אתם רואים שיש פה המון חולים, והמספרים בגג של הקובייה זה דקות, וזה הנקודות של ה-equipoise, של השוויון. מה זה אומר? אם יש לי חולה עם אוטם קדמי בין 50 שמגיע בשנתיים הראשונות, יש לי 40 דקות לפתוח לו את האורק, ולא הייתי צריך לתת לו ליזיס. היה לו טוב יותר לו היה מקבל ליזיס, כי בחולים האלה, הבלידינג ריסק הוא נמוך, הם early comers, הטיפול בליזיס הוא גם בטוח יחסית וגם יעיל יחסית, והייתי צריך לתת לו ליזיס. לעומת זאת, באורטם קדמי בין 70, גם אם אני אבצע את ה-PCI תוך כמעט שעתיים, עדיין זה עדיף מאשר לתת לו ליזיס, כי הוא מבוגר יותר, והבלידינג ריסק שלו גבוה יותר. ואם נלך למצב הקיצוני, אז בחולה עם אוטם תחתון, שמגיע אחרי 4 שעות, הוא בן 70, כמעט אין מצב שעדיף לתת לו ליזיס. גם אם נחכה, נתעכב המון, עדיף לקחת אותו ל-PCI. כלומר, ה-choice בין ליזיס לבין PCI הוא לא שחור לבן, הוא לא אותו דבר לכולם, והוא תלוי במספר גורמים, כמו שנראה עוד רגע. אלה נתונים שמצביעים לאותו כיוון מתוך הרג'יסטרי הצרפתי, סליחה, זה לא, זה הדינמי 2, שחילק שוב את היתרון של פריימרי לליזיס בהתאם לריסק הבסיסי של החולה. אלה חולים שהם בטימי ריסק נמוך יחסית, ואלה בטימי ריסק גבוה יחסית. בטימי ריסק הנמוך, ההבדל לא קיים בין פריימרי לליזיס. אז כשאנחנו שוקלים אם לבחור עבור החולה שלנו ליזיס או PCI, ואני מתעכב על זה, א', כי זה חשוב בספרות, וב', מפני שגם במרכזים שעושים PCI לכולם, כמו אני חושב היום כל המרכזים בארץ, בהחלט יכול להיות מצב, פעם, מספר פעמים בשנה, אתה תקוע במצב שה-PCI לא זמין לך מיד. כל מיני תסריטים, שני חולים שמגיעים יחד בשתיים בלילה, איזושהי תקלה כזאת או אחרת וכו' וכו'. סערת שלגים בירושלים. אז צריך לשקול ארבעה דברים. כמה זמן ייקח לי להגיע לחדר הצנתורים עם החולה שלי? האם יש לחולה הוראות נגד לליזיס? מהו הריסק של הסטמי? בעיקר אם הוא בשוק או בצקת ריאות. וכמה, מה היה ה-patient related delay? כמה זמן מתחילת הסימפטומים אני רואה את החולה כאשר? בוודאי שככל שהאירוע מוקדם יותר, האפשרות של ליזיס אטרקטיבית יותר. אנחנו גם יודעים מ-randomized trials שאם חולה מתייצג ב-non-PCI center, עדיף לו בצהוב להיות מועבר ל-PCI center מאשר לקבל ליזיס בבית החולים המקורי, ובלבד שזמני הפינוי מספיק מהירים. אז ה-ESC guidelines אומרים כך, כמובן שיש אינדיקציה class 1A לרפרפוזיה בכל החולים ב-12 שעות הראשונות עם ST elevation, זה לא, no brainer. Primary PCI is recommended over leases within indicated time frames. בדגש על time frames. If primary PCI cannot be performed timely after STEMI, lytic therapy is recommended within 12 hours of symptom onset in patients without contraindications, class 1 level of evidence C. A, כלומר, אם אתה לא יכול לבצע PCI בזמן, 1A לטרומבוליזיס. Early angiography is recommended if symptoms are completely relieved and ST segment elevation completely normalized spontaneously after stemming. זאת המלצה חדשה.
וזה הפעם הראשונה שהגיידליינס מתייחסים ל-entity שנקרא spontaneous superfusion, שאין לנו הרבה דאטה עליו, יש כל מיני registries, יוני ליאור פרסם על זה מ-Axis לפני שנים, הם... נכון, גם זה, צודק. מכל מקום, בהחלט. מכל מקום, the class one recommendation level of evidence C, מפני שאין לנו randomized trials בקטע הזה, אז צריך לסנטר את החולים תוך 24 שעות. בחולים שהם מעל 12 שעות מהפרזנטציה, a primary PCI strategy is indicated in the presence of ongoing symptoms, class one זה ברור, חולה מעל 12 שעות שהוא סימפטומטי, איכשהו זה class one. עכשיו לדברים הפחות חד משמעיים, a routine primary PCI strategy should be considered in patients presenting late, namely 12 to 48 hours after symptom onset, the 2A recommendation, זה שינוי מהגיידליינס הקודמים שדיברו על 24 שעות, והם אומרים לנו, תראו, יש לך חולה שהגיע 36 שעות מסטמי, הוא אסימפטומטי, זה 2A לצנתר אותו עכשיו. זה בסדר גמור, זה אולי אפילו מומלץ לצנתר אותו עכשיו, אתה לא חייב. יש בינינו כאלה שיפרשו את זה שבשתיים בלילה לא ובשתיים בצהריים כן, אבל זה כבר עניין לפרשנות מקומית. וקלאס 3 ל-Late PCI מעבר ל-48 שעות ב-Occluded Artery. הגיידליינס החדשים מפלחים את לוחות הזמנים בצורה טיפה שונה ממה שהיה בעבר. והם אומרים לנו כך, הם אומרים לנו, יש לנו 12 שעות שאנחנו קוראים לזה Early Phase Stemming, יש לנו 12 עד 48 שעות שזה נקרא Evolved Stemming, ואחר כך זה נקרא Recent Stemming מעל 48 שעות. נגדיל את זה קצת, נעשה זום אין לדבר הזה. זה ה-12 שעות הראשונות. ב-12 שעות הראשונות יש לנו Class 1A Indication ל-Primary PCI. אבל יש לנו 1A ל-Lesis if PCI cannot be performed within 2 hours from STEMI diagnosis. ואתם רואים שבשלוש שעות הראשונות הצבע הוא ירוק בשניהם, כלומר 1A בלי שום בעיה בשניהם. בין 3 שעות ל-12 שעות נתנו לזה איזה מין שינוי גוון מעניין כזה, והם מראים לנו כמה שהזמן יותר מתקדם זה הופך יותר ויותר צהוב, צהוב זה 2A. אז זה הולך ומציב ככל שאתה מתקרב ל-12 שעות. רוצה לומר, Lesis הוא אופציה מאוד טובה ב-very early comers, ככל שהזמן עובר תתחיל לשקול אחרת. עכשיו אני מסתכל על החלק התחתון של הגרף הזה, בין 12 ל-48 שעות, primary PCI נשאר 1C, למעשה גם הלאה, if symptoms, hemodynamic instability או arrhythmia, אז תמיד, אם החולה סימפטומטי לא חשוב מתי זה, class 1 ל-primary PCI. עד 48 שעות, primary PCI in asymptomatic stable patients, 2A level of evidence B, ורוטין PCI מעבר ל-48 שעות, הוא class 3 עם העורק חסום. וזה הגרף שמסכם את הגישה לחולים. והגרף הזה אומר בערך כך. אנחנו מתחילים בחולה שיש לו כאבים בחזה, והחולה הזה יכול להגיע באחת משתי צורות. הוא יכול להגיע ל-PCI Center ישירות, או הוא יכול להגיע למצב ביניים, שזה Non-PCI Center or EMS, או שהוא מגיע לאמבולנס, או שהוא מגיע ל-Non-PCI Center, או שהוא מגיע ישירות ל-PCI Center. אם הוא מגיע ל-PCI Center, הדרישה היא לבצע הבחנה של סטמי תוך 10 דקות, ו-Primary PCI תוך 60 דקות, בכל מקרה. כשהזמן נמדד מ-Wire Crossing, כן? כמובן, זה לא הזמן שלוקח לגלגל את החולה לחדר הצנתורים, זה לא הזמן להגיע למעלית, זה לא הזמן אפילו לדקור את העורק. עכשיו, גם בגיידליינס הקודמים אנחנו כתבנו 60 דקות, היה איזה ויכוח אז, אבל זה מה שהוחלט. יש החלטה פורמלית בישראל של ה... מועצה הלאומית למחלות לב, למניעת מחלות לב וכלי דם, שבישראל אנחנו נשארים בקריטריון של 90 דקות כמדד איכות ולא 60, מהסיבה הפשוטה שבשביל לעמוד רוטינית ב-60 דקות, אנחנו צריכים צוותים כוננים בבטח בתי החולים 24-7, ובזה קשה לעמוד. המדיאן אגב בישראל הוא 60 ומשהו דקות. אם החולה נחת ב-Non-PCI Center או באמבולנס, עדיין צריך לבצע הבחנת סטמי תוך 10 דקות. ואז אתם שואלים את עצמכם, האם החולה שלי יכול לקבל PCI תוך שעתיים? זה המדד.
אם הוא יכול לקבל PCI תוך שעתיים, בבית חולים אחר או באיפה שצריך, אז הוא נוסע ל-PCI בלי ליזיס, והבקשה, המטרה היא לעשות את זה תוך פחות מ-90 דקות. אם התשובה היא לא, לא ניתן לבצע PCI תוך שעתיים, אז הוא מקבל ליזיס, וכשינוי מהגיידליינס הקודמים, יש לתת את זה תוך 10 דקות ולא תוך חצי שעה, מאז ההבחנה. וזאת הגישה שלנו כמובן עם אילת, כמו שאמרתי קודם, זה לא, זה יותר משעתיים, לכן ליזיס והלומה. אם נסתכל רגע על מה שקורה באמבולנס או ב-non-PCI centers, ונפלח את זה קצת יותר, נגדיל את זה קצת יותר, אז יש לנו הבחנת אק"ג של סטמי, אם אני יכול להגיע ל-PCI תוך פחות משעתיים, החולה הולך ל-PCI, אני צריך להודיע ל-PCI center תוך 10 דקות, ותוך 90 דקות אני דורש wire crossing. אם הזמן ל-PCI הוא מעל שעתיים, אז הולכים לפיברינולייזיס תוך 10 דקות, מעבירים את החולה ל-PCI center, ואם החולה פתח, אז הוא ילך לצנתור בין 2 ל-24 שעות, אם הוא לא פתח, הוא הולך ל-Rescue PCI. בסדר עד כאן? נעבור לתמיכה הפרמקולוגית ב-PCI, שמורכבת כמובן מטיפול אנטי-טרומבוטי וטיפול לוגטסיות. אז הטיפול האנטי-טרומבוטי ב-PCI מורכב קודם כל מהפרין כמובן, זה ה-Standard of Care. פונדפרינוקס הוא קלאס 3 ב-PCI. מה לגבי קלקסן, האם זאת אופציה טובה? אז השימוש בקלקסן מבוסס על הסטדי הזה, שנקרא אטול, שלקח חולי סטמי, שעברו פרימרי PCI, ונתן להם קלקסן IV, followed by sub-Q, או unfractionated heparin בצורה הרגילה, והמעקב היה ל-30 יום. ומה שדפק את הסטדי הזה, זה שהיתרון של קלקסן היה עם p-value של 0.07. כמעט. וזה מנע ממנו כמובן להראות סופריוריטי, זה הפריימרי קומפוזיט אאוטקאם שאתם רואים למעלה, ולכן אתם תראו עוד מעט איפה זה נמצא בגיידלנס, זה גם שינוי בגיידלנס החדשים לעומת הקודמים, לדעתי שינוי נכון. השחקן השני שעסקנו בו הרבה מאוד זמן בשנים האחרונות היה ביבה לירודין, שתחילת דרכו בתחום הזה היא בסטדיה המפורסם הזה שנקרא Horizons AMI, שבו חולי סטמי שבאו לפריימרי חולקו לקבל ביבה לירודין מול הקומבינציה של unfractionated heparin עם 2B3 antagonist, והמעקב היה 30 יום. הורייזן זה ראה ירידה מובהקת בנט קליניקל אאוטקאמס לטובת ביבה לירודין, ירידה דרמטית במייג'ור בלידינג, וירידה בתמותה. וזה הכתיב כמובן את הגיידליינס. הייתה הרבה מאוד ביקורת על המחקר הזה, לא ניכנס אליה כמובן כרגע, אבל זה מה שהיה באותו שלב. זמן מה לאחר מכן פורסם הסטדי הזה שנקרא יורמקס, שניסה לקבל מידע נוסף, 2000 ומשהו חולי סטמי, שעברו רנדומיזציה לקבל ביבה לירודין מול הפרין או קלקסן עם GP2B3A לפי הצורך, לא רוטינית לכולם. ובניגוד להורייזז יש לנו פה כבר 50% רדיאל אקסס, כשבהורייזז כולם היו פמורל אקסס. אז פה יש כבר יותר, הרבה יותר זה, וה-GP2B3A use היה פה 70% בזרוע של ההפרין ולא 100%, זה עדיין הרבה מאוד, אבל לא 100%. הפריימרי אאוטקאם מראה ירידה מובהקת לטובת ביבה לירודין, גם הפעם הזאת. אבל הפעם אין הבדל בתמותה. אין הבדל בתמותה. מבחינת non-cabbage related major bleeding, אתם רואים יתרון גדול לביבה לירודין, אבל הסיגנל מתחיל להטריד עלייה של פי 3 בסטנט טרומבוזיס, לרעת הביבה לירודין. עלייה של פי 3 בסטנט טרומבוזיס מובהקת סטטיסטית. אז באו עוד כמה מחקרים. ה-HIT PPCI, סטאדי אנגלי, שלקח all comers עם סטמי, ואמר, טוב, עזבו את ה-2B3A, ניתן לפרין מול ביבה לירודין, ראש בראש, 2B3A רק כבייל-אוט למי שחייב בשתי הקבוצות. כאן הרדיאל אקסס היה כבר 80%. וכאן ההפתעה, מפני שהפעם הכיוון הסתובב. והפעם הפריימרי אפיקסי אאוטקאם הראה יתרון מובהק להפרין,
על פני B ולירותים. סטנט טרומבוזיס, עלייה ניכרת בסיכון עם B ולירותים, לעומת הפרים. והסייפטי אאוטקאם דומה, אין הבדל בדימומים. זאת אומרת ששימוש בהפרים במקום B ולירותים בסטאדי הזה, הפחית את הסיכוי למייס, הפחית סטנט טרומבוזיס ואינפרקשן, ולא היה קשור בעלייה בדימומים. והמאמר האחרון, אני חושב האחרון סופית בסאגה הזאת, פורסם לפני שבועות ספורים בניו אינגלנד, זה הסטאדי שאתם רואים כאן, וסטאדי שניסה לסגור את הסיפור, ואני חושב שהוא סוגר את הסיפור. חולים שבאים עם סטמי, 90% רדיאל אפרוץ', כמו שאנחנו נוהגים היום, אלה האאוטקאמס השונים, ובלי להיכנס למספרים הקטנים, אין הבדל. אין הבדל בין הפרין לבי ולירודין, לא במייג'ור בלידינג, לא בפריימרי האאוטקאם, לא בתמותה, לא במיוקרדיאל אינפרקשן, יש כמובן הבדל קטן במחיר. והמסקנות הן שבקרב חולים שעוברים PCI למיוקרדיאל אינפרקשן, הקצב של מוות מכל סיבה, MI ובלידינג, was not lower among those who received בי ולירודין than among those who received heparin monotherapy. כלומר, שבי ולירודין לא מציג שום יתרון על פני הפרין. אני מודה ששכחתי את האלכונים. זה ספטמבר 21 אני יודע. אז מה אומרים לנו הסטמי גיידליינס? אנטיקואגולציה היא קלאס 1 בכל חולה שעובר פריימרי PCI כמובן. הפרין הוא קלאס 1. בחולים עם היט יש לתת בי ולירודין כמובן. קליקסן הופך ל-2A, הוא היה 2B בגיידליינס הקודמים, אני חושב שזה בסדר. בי ולירודין ירד כיתה מקלאס 1 ל-2A, אם הם אותו דבר, אז זה לא פשע לתת בי ולירודין, זה 2A, פונדה איננו אפשרות טובה. מה לגבי טיפול נוגע תסיעות? אז יש לנו כמובן אספירין, פלאביקס, פרסוגרלוטי קנגרלו, טוביסרי אנטגוניס וקנגרלו. אם אנחנו נותנים פלאביקס, יש לתת 600 מיליגרם ולא 300. זאת אנליזה מתוך ההורייזנס, שמראה לנו את האאוטקאמס בחולים שקיבלו העמסת פלאביקס, בלבן זה 600, בשחור זה 300, ואתם רואים שיש אפילו ירידה בתמותה, אני מופתע, אבל זה מה שהם הראו, כאשר מעמיסים 600 ולא 300, בוודאי ב-reinfarction, ואפילו, מה שאני לא מבין, ב-major bleeding, זה נראה לי מוזר, אבל אלה הממצאים. אבל אנחנו כמובן לא בעידן של פלאביקס. הטרייטון טרייל, שהשווה פלאביקס, כפי שאתם יודעים היטב, לפרסוגרל, בחולים עם כל הסוגים של אקוט קורונרי סינדרום, אנחנו פה מדברים על סטמי. היו פה 3,500 חולי סטמי. מה שלא כולם זוכרים זה שבטרייטון טרייל, רק 2/3 מהחולים עברו, חולי הסטמי אני מתכוון, עברו פריימרי. השאר, 1/3 מהחולים עברו מה שנקרא secondary PCI, שזה היה PCI אחרי יומיים, שלושה, זה לא בדיוק primary PCI. מכל מקום, ה-primary endpoint הופחת בצורה מובהקת בחולי הסטמי לטובת פרסוגרל, הסטנט טרומבוזיס הופחת במחצית, בלי עלייה ב-major non-cabbage related bleeding. וכפי שכולנו יודעים, זוהו פה שלוש תת קבוצות שבהן אין לתת פרסוגרל, prior stroke TIA, חולים 165, ומשקל גוף נמוך. הפלייטו טרייל של טיקאגרלו, גם הוא חילק את החולים לטיקאגרלו מול פלאביקס, ובחולי סטמי הדיזיין היה מאוד דומה. הפיימרי אפיקסי אנדפוינט מצד שמאל, יתרון מובהק לטיקאגרלו על פני פלאביקס, כאשר מבחינת הסייפטי אנדפוינט אוברול לא היה הבדל. זה הפיימרי האוטקאם בחולי סטמי, יתרון של הפחתה של 15% בפריימרי האוטקאם לטובת טיקאגרלו, הפחתה מובהקת בתמותה הכוללת, מה שלא ראינו בפרסוגרל, לטובת טיקאגרלו מול פלאביקס, הפחתה מובהקת בסטנט טרומבוזיס, ובמבט ראשון אין מחיר בדימומים. אבל זה לא נכון, כי יש הבדל בנון קאבג' בלידינג, כן היה הבדל לרעת הטיקאגרלו, אבל כן סך הכל ירידה בתמותה. האם יש מקום לתת טיקאגרלו בשלב של פרה-הוספיטל, לעומת הוספיטל? זה האטלנטיק טרייל. האטלנטיק טרייל שאל את השאלה הזאת, ולקח חולי סטמי שהיו באמבולנס בדרכם לפריימרי, וחילק אותם לקבל את ההמסה של
תיקדר לו או באמבולנס או בהגעתם לבית החולים. ההבדל, הגישה הזאת חסכה חצי שעה בטיפול, זה מה שיצא. חצי שעה נסיעה, חצי שעה מוקדם יותר קיבלו את הבדיקה הגלו. מבחינת סייפטי לא היה הבדל. טוב הבא, כל מדדי הדימום שנבדקו לא היה מחיר. אבל גם בתוצאה ההסכמית לא היה הבדל. הפריימרי אאוטקאמס היה ST Resolution או Timi Flow Grade 3 באורק האוטם לפני ה-PCI, לא היה הבדל. בין שתי הזרועות זה לא הועיל. סקונדרי אאוטקאם מעניין של הסטאדי הזה, שהוא מעורר מחשבה, היה סטנט טרומבוזיס ב-30 יום. ודפנט סטנט טרומבוזיס ב-30 יום ירד בצורה דרמטית בחולים שקיבלו פרה-הוספיטל טיקאגרלו. סקונדרי אאוטקאם, היפותזיס ג'נרייטינג, לא עושים מזה גיידליינס, אבל תצפית מעניינת. כאשר המסקנה היא שפרה-הוספיטל טיקאגרלו, a relatively short time before PCI in patients with ongoing stenting is safe, but is not prone to increase pre-PCI coronary perfusion, it may reduce the risk of post-PCI stent thrombosis. מה אומרים לנו הגיידליינס? יש לתת לחולים potent P2Y12 inhibitor, פרסוגרל או טיקאגרלו, או קלופידוגרל if these are not available, או contraindicated. אין סיבה לתת פלאמיקס בחולי סטמי, אלא כן אתה משום מה לא יכול לתת אף אחד מאחרים, תכף נגיע לסיבות כאלה, is recommended before or at latest at the time of PCI. אין סיבה לדחות את זה. תן את זה לפני, הכי מאוחר בזמן הפרוצדורה, ותן את זה לשנה. Aspirin as soon as possible לכל החולים, ברור. 2B3A, 2A for bailout. אפילו לבייל-אוט זה 2A, זה מה שנשאר מה-2B3A, אתה לא חייב בשום מקרה, קנגלו may be considered to be. Maintenance of anti-thrombotic strategy אחרי סטם. Low dose aspirin, כמובן, 1A, דאפט, שוב, יחד עם טיקאגרלו או פרסוגרל, בתור העדפה הראשונה זה 1A. PPI, לא כולנו זוכרים את זה. PPI יחד עם דאפט בחולים שהם ב-high risk ל-GI bleeding, שגיל זה גורם הסיכון העיקרי, לא לשכוח את ה-PPI בחולים האלה. וכמובן, בחולים שיש להם אינדיקציה ל-oral anticoagulation, חולים שצריכים טריפל תרפי, אז אנחנו משתמשים בנוסף באנטיקואגולנטים, ואז אנחנו לא משתמשים ב-P2Y12 החדשים. בחולים, patients who are at high risk of severe bleeding, discontinuation of P2Y12 inhibitors after 6 months should be considered the 2A. כלומר, גם אחרי סטמי, בחולים שהם high risk לדימור, מותר לכם להפסיק anti-platelet agent 1 כעבור חצי שנה. בחולים שזקוקים ל-oral anticoagulation, triple therapy should be considered for 1 to 6 months according to the balance between the risk of recurrent coronary events and bleeding, שזה 2A. יש לתת דאפט לשנה בחולים שלא עברו PCI, זה 2A, זה לא חובה, וכמובן אנטיקואגולציה לחצי שנה בחולים עם אריתרומוס. הלאה, in high risk, ischemic risk patients, who have tolerated DAPT without a bleeding complication, treatment with DAPT in the form of ticagrelor 60 twice daily on top of aspirin for longer than 12 months, may be considered for up to 3 years, מאיפה לקחו את זה? זה הפגסוס טרייל שקיבל 2B indication, 2B מפני שהבלנס של ischemic risk ובלידינג ריסק מאוד קרוב, וזה שיקול מאוד אינדיבידואלי מה אתה רוצה לעשות, אבל זה לגיטימי להמשיך ticagrelor מעבר לשנה הראשונה. כך גם מתן של ריברוקסבן, 2.5 פעמיים ביום, לחולים שקיבלו אספירין ופלאביקס, מאיפה לקחו את זה? זה האטלס טימי 51, בניו אינגלנד לפני 4-5 שנים, אבל מכיוון שאנחנו לא משתמשים בפלאביקס, אז זה לא כל כך מעשי, וכמו שאמרתי, the use of ticagrelor or prasugrel is not recommended as part of triple therapy with aspirin and oral anticoagulation, זה קלאס 3. אז זה לגבי הטיפול האנטי-טרומבוטי. כמה מילים על קרדיוג'ניק שוק. מצבנו עגום. מצב החולים עוד יותר, אבל גם מצבנו עגום, כי תראו מה שהגיידליינס אומרים לנו. אימידיאט PCI בקרדיוג'ניק שוק, ברור, קלאס 1. אינבייזיב בלאד פרשר, אקו, ברור. לזהות מהר מקניקל קומפליקיישנס, להנשים את החולה אם צריך. זה דברים מאוד עמוקים. לתת טרומבוליזיס אם אין לך פריימרי PCI בסדר.
עכשיו, complete revascularization during the ENGWITZ procedure should be considered in patients presenting with cardiogenic shock, זה 2A, וכמו שאמרתי, בעוד שבוע נשמע את הסטאדי הראשון שבודק את זה בצורה מבוקרת. אינטראורטיק בלון פאמפ הוא 2A בחולים שיש להם mechanical complication. Mechanical complication זה 2A. Swan guns זה 2B. אולטרפילטרציה זה 2B. עכשיו תראו, inotropic and vasopressor agents may be considered for hemodynamic stabilization זה 2B. Short-term mechanical support זה 2B. רוטין אינטראורטיק בלון זה 3. כלומר, הכל אל תעשה. אל תיתן פרסורים, אל תכניס בלון, אל תכניס ועד. אולי צריך להתפלל. מאוד בעייתי. מאוד בעייתי, זה כמובן משקף את הדאטה המאוד חלקיים ולא טובים שיש לנו. רבים מאיתנו, אני ביניהם, חושבים שלשוק טו, אינטראורטיק בלון, סטאדי, יש מגבלות חשובות ולא מאמצים אותו בדיוק כפי שהוא, אבל אנחנו במצב מאוד לא טוב בקרדיוג'ניק שוק מבחינת ההיעדר של דאטה והיעדר של אינטרבנציות מוכחות לשיפור המצב של החולים המאוד קשים האלה. זה לגבי קרדיוג'ניק שוק. ונסיים בנושא של פרמקותרפי. רוטין פרמקותרפי. אז ככה, בטא בלוקר. Oral beta blockers is indicated in patients with heart failure LVEF less than 40 and less contraindicated. זה למעשה השינוי שהכנסנו בגיידליינס הקודמים לגבי beta blockers, גם בסטמי וגם בנון-סטמי, שהפרדנו בין החולים שיש להם או אין להם ירידה בתפקוד החדר השמאלי. וברור שבחולים עם LV dysfunction beta blockers הם חיוניים, בעוד שבחולים ללא LV dysfunction הדאטה הרבה יותר חלשים, בנון-סטמי אין לכך כל אינדיקציה. בסטמי אתם רואים פה את השורה השלישית. Routine oral treatment with beta blockers should be considered during hospital stay and continue thereafter in all patients without contraindications. זה 2A, level of evidence B, בניגוד ל-1A, לחולים עם heavy dysfunction. כלומר, זה בהחלט לא חובה לתת beta blocker בסטמי למי שאין לו heavy dysfunction. סטטינים. It is recommended to start high intensity statin therapy as early as possible. כמובן, maintain it long term, זה 1A. הגול הוא מתחת ל-70 בינתיים, בואו נראה מה יהיה עם ה-Odyssey outcomes, או ירידה של לפחות 50% אם התחלנו בין 70 ל-135, זה 1B. יש לקחת פרופיל ליפידי בכל הסטמי as soon as possible, מפני שזה יורד, כמו שאתם יודעים מה-LDL. ובחולים שלא משיגים את היעד, יש 2A indication לתת תרופות נוספות. ACE inhibitors ו-ARBs, אז כמובן, class 1A, ביממה הראשונה לחולים שיש להם heart failure, systolic dysfunction, סכרת או אוטם קדמי. ARB כתחליף ל-ACE inhibitors, זה גם כאן, class 1 כמובן, ובחולים שאין להם את כל הדברים הללו, זה 2A. כלומר, אתה שוב לא חייב לתת ACE-ARB בחולה שאין לו סכרת, LV dysfunction או hypertension. MRAs recommended in patients with EF less than 40 and heart failure diabetes who are already receiving an ACE inhibitor and a beta blocker if no renal failure or hyperkalemia. כמה נקודות של behavioral aspects. מניעת אישון. Class 1, level of evidence A. יש לזהות את המעשנים, לתת להם את העצות המתאימות, להציע להם תוכניות גמילה, לטפל בניקוטין ריפלייסמנט תרפי וכולי וכולי, חשיבות עליונה כמובן במניעה משנית. שיקום לב, class 1, level of evidence A, underutilized במדינת ישראל בצורה ניכרת. אלה הדברים של כאן, וזהו למעשה, תודה רבה. יש לנו כמה דקות לשאלות אם רוצים, דברים לא ברורים. כן. אני לא זוכר את הניסוח של הפרק הזה, אבל השאלה איזה ברדיקרדיה. הגישה הבסיסית היא לאטרופין כמובן אם אתה צריך, אם זה סינוס ברדיקרדיה, אני מודה שאני לא זוכר את הנקודה הזאת. אני לא זוכר משפט כזה, אבל אני יכול להסתכל שם. אני לא חושב שתי שאלות. ועוד שאלה, לגבי האטלנט, אני
יש בזה היגיון, יש בזה היגיון מכניסטי שאתה נותן את התיקר לו חצי שעה קודם, אולי אתה מונע קצת סטנט טרומבוזיס מיד אחרי הפעולה, יכול להיות. עוד? בהצלחה.